זה המשחק Escape Racer, ניכנס ומיד הוא יתחיל. ברקע יש איזושהי מנגינה. בעצם ככל שהזמן עובר, המהירות ירידה של הסלעים כלפי מטה גוברת, וזה מגדיל את רמת הקושי של המשחק. יש שתי אפשרויות להתנגש בסלע ולצבור פסילה. אפשרות הראשונה זה להתנגש בו מהחזית, כמו למשל מה שעומד לקרות עכשיו. אוקיי. אפשרות שנייה, להתנגש בסלע מהצד, כמו עכשיו. אז ראינו כבר שצברנו שתי פסילות, גם אנחנו רואים שהמהירות מתחילה לעלות. בפסילה הבאה שנצבור, נגיע למסך הגיים אובר. אז אני הולך להיפסל פה רגע בכוונה. והגענו למסך הגיים אובר, ואפשר להתחיל משחק חדש. זהו.